אבל תורה משמחה, ועשינו למטה. על כן אנחנו מעלים שורים קוראים יותר מרוכים המצפח, נעלו במדלמות תורתי, ונותם ובודו לעולם ועד, כי הם חיים לאורך ימינו, והם נגיע יומם ולילה, ואבתכם לא תעשו מבין לא נביא, מלכת אדוני אוהב את עמו ישראל. אשר אנוכי מצווך היום על לבביך משנתם לבניך ודיברת בם שבתך בביתך ולשך בדרך ושורך ופומך וקשרתם לראות על ידיך והיו נתון תחות בין עיניך וחתמתם על מזוזות ביתך ולשעריך והיה אם שבוע תשמעו אל מתבותיי אשר אנוכי לצווה אתכם היום לאהבה כל נפשיכם נתתים את הארציכם בעת הורם על קוש ואסתמת דגניך ואת יורשך ויתריך ונתתי עסק שלך לבמתך והחמת וסבעת ישמרו לכם ואיתם אחר ארץ הטובה אשר אדוני נותן לכם ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם וקשרתם אותם לאות על ידכם והיו לתותפות בין עניכם ולימדתם אותם את עניכם לדברם שבתך בביתך ונתך בדרך ושורבך ופומך וסמתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען ירבו ימיכם ומביניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לבדכם להם כי מהשמיים על הארץ ואין אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית עם כנפי בגדיהם לזרותם ונתנו עשיתי דקה תזדחרת והיה לכם לציצית וראיתם אותו ושכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תטעו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים אני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם אמת ומולי שם נוקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהיכם ולא נמצא לא טובה אנחנו נפל עמום הבודל ומאז מנתכם מהגרוע למקם את זה אף כל הארצים עלינו פעם למצרים ומפלינו כמו לכל רבי נמשנו חסר נשאלו באחריים ולא נתן למות רגלינו ועדכנו על מות רגלינו ומחננו על כל שונאינו אל העושה לנו צילוקה מפור ואתם עומדים על מיני חור וכאילו הדוק ומחור מצרים ועתית אמרו אתכם מדור המחרות העולם המעביר פניו וגזרי ירצו מרופא בצוניהם בתוכו לציפה ובנים את גדו עצו ומחובר עודו ילמו ומלכו עודו
אדוני כמועד אבא כולנו עשינו תום ספי למלכותך אדוני אלוהינו אבניך עליה יען כולם עושים את מהמור מהם נוכלו לבית נאמר כבר אבא יעקב גולמת חזק מבינו ברוך עשה אדוני גל ישראל שבנו אבינו לשלום ועמדים מנקינו לחיים טובים ולשלום ופוס פענו סוגן שלום ועמדים מנקינו מנסה דומה מלפניך והושיינו ירמן שמר והגן בעדינו ועשר מעלינו מגעתויים תמחיים חולי צהר ויגול משמעות מגפה שפור ועשר סדה מספנים מחרינו ופסק נביר את הסיר ושמור ספרנו ומחדנו שלום מעצם עד עולם ישומרנו מצילנו אתה מכל דבר ופחד לילה ברוך אתה אדוני ויאמו ישראל לעשי גדל מקדש מרבם קל מדהים ורק יעושה וימניך מלכותם ויתמחו כנים כאב משיחים וחיים חון ויום יחון ומחי את הכל בית ישראל בעגלה ובזמן קרים ומורמים אמן נעשה ויתהדר ויתעלה ויתעלן שמד קודשה בריחו יעלה מכל מרצתה שירתה משברתה ונחמתה ואמירת בעלמה ומואמן ישם אדוני ברוכת אבא אדוני ואשם ישעל ורחמי ומול אשם אדוני עמד כל נקועים אדוני השמיים כמודו אדוני אדוננו מעלים שמחה בכל הארץ יגדל מתגדל שמי אבא ועל מדי ורקי ומוצא ואמליך ומחוצא ויצמח פוקה למיקר משחם חי חון ויום חון וחי נכון בית ישראל בעגלה וזמן קריב ומואמן שמיה חיים וסבא משועב נחמה משבע ורפוע ונפע ורפרף ירבח ועצה אלינו כל עמו ישראל ומואמין ושלום ירומם וחמה ויעשה שלום עלינו על כל עמו ישראל ומואמין שילחנו זמן אליי מן יבוא עשרים עזרמים אדומי עושה שמיים וארץ הייתן אמרו לכם שומריך נראינו לו אישן שומר ישראל אמר שומריך ומתניך על ידי מיניך יום השם ידלו יקיקה וירח בעליהם אדוני ישמורך מקורו ישמור את נמשיך אדוני ישמור תנך ואומריך מעצה ועד עולם ישגדל ויתקדש שמי רבה אמן ואמנה דיברה כבודה וימניך בחודה ויגבח ומקלם ויקרב משכם אמן לחי יכון ויום יכון וחי יכון בית ישראל בעגלה וזמן קרים ימרו אמן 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 ורבח והצלה לנו, לכל עמו ישראל, יברו אמן. אמן. בקש שלום בברומם ורחמם ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, יברו אמן. אמן. בואו את אדוני המבורך. ברוך המבורך. לעולם ועד. לעולם ועד. עלינו לשבח אדוני הקולנטים, גדולה לעשו משיש, ועשנו כדו יעשו, עודם ותמנו כבר אדמה, שעושה מסכים, כי הם קוראים לברומם ולמנם. שמשתחווים לאבן ולגופלים אל אלוהי השיעה ואנחנו משתחווים לפני מלך מאחל אלוהים את השבוע הרוכו שום לזה שמיים ועושה לנו כמו שמיים וכן הקורסון כמו מאומים הוא אלוהינו בן עוד החיים ומכם ומסונתו ובתורה וידעת היום ואשר בוא תהילי לבבי חתם אלוהים
עוד על כן נקבל אחד מהאלו לא אומר זה מוזף להביג ומנה עדו על נפחות יפיית את כל המורס ידיים עובר עשר וכמר נפחות של הרגוס יד יקיעו את זה כל שאתם יקירה עתירה כובר שימה כל הלשון לפני איפה אז לא אומר שאובו כל המורה כעדינו כבר כל המטרום ועדו נאמר ואי יעד ונאמר כל יד ואי מהו יעד ונאי אחד ושמו אחר זה עוד פעם ונאמר כדולמו מה ישראל אדוני אלוהינו אדוני